were young, when we were kids, man, we used to be in awe of animals. They used to make us laugh and giggle and smile. They made us pretty happy. And there was a time in our lives when we would do just about anything in the world to make them happy as well, to protect them from cruelty, or to at least acknowledge the cruelty they were receiving. I mean, if somebody was mean to an animal in front of us when we were little, we would have screamed and cried. רק טיילים של שבת ורוכבי אופניים יבחינו במתקן המוזר, המוסתר, בין כרמים ושדות. אדם אוכל בעל חיים כמו שתינוק זורק צעצוע מהחלון. ביתנים ארוכים מוקפי טייל ושומר הניצב בפתח שער אלקטרוני. ילד אוכל בעל חיים כמו ילד שאוכל בעל חיים. And this is something I want you to focus on today, tomorrow and beyond. What in the hell happened along the way? הייתי מתעוררת בבוקר מריחה את הריח הנורא הזה, זה מין שרופים להם את המקור וקוטמים להם כדי שהם לא ינקרו זו את זו. יש משהו מאוד מאוד משונה בתמונה הזאת לפני שניכנס לפרטים, וזה עוצמת הבכי. הנחת היסוד היא שאנחנו כבני אדם, יכולת האמפתיה שלנו היא אינסופית. אנחנו יכולים להרגיש, מסוגלים להרגיש כל דבר שאנחנו נרצה להרגיש, וזאת המטרה. קשה לדייק ברגע שבו הן הופכות לעופות. אני בכסף שלי קונה את זה. הארץ המובטחת שוכנת בקצה הציפורן של תרנגולת שחוטה. והיא זבה, לא חלב, לא דבש, רחמים. תודה רבה.